אנחנו, אני ראיתי קודם כל בענייני ההלכות של חזון עובדיה, כותב הרב עובדיה יוסף, זה צדיק וקדוש לברכה, הוא כותב, ישרה אכילה בתשעה באב, כל האוכל ושותה בתשעה באב לא יזכה לראות בשמחת ירושלים. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, שנאמר, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, עשיסו איתה מסת כל המתאבלים עליה. הוא כותב דבר מעניין בהערות, הוא אומר כך, למה כתוב, למה לשון הגמרא, הרי זה מדובר גמרא מסכת תענית דף עמוד ב', דף למד עמוד ב', למה כתוב זוכה ורואה, כתוב יזכה ולראות, או יזכה ויראה ועתיד לבוא. הוא אומר שקיימן, שגזרה למת שהשתכח אחרי י"ב חודש. כך אמרת הגמרא, הגמרא מסכת ברכות דף נ"ח עמוד ב', אומרת שגזרה למת שהשתכח מלב אחרי י"ב חודש. לעומת זאת, וגם אצל יעקב אבינו נאמר, ויקומו כל בניו לנחמו, וימאן להתנחם, על מי? על יוסף. למה? מכיוון שיוסף חי, וכל מי שחי לא נגזר עליו שיתקח מן הלב. לכן כך הוא נראה שגם נראה תורה פרשת וישב, וזה כותב, אף כאן אף על פי שעברו שנים רבות מחורבן, כך כותב הרב עובדיה, ממשיכים להתאבל עליו, כי בית המקדש של מעלה חי וקיים. ויות שבית המקדש חי וקיים למעלה, בעולם הבריאה. אם כן, אז ברור שהאדם לא מקבל עליו תנחומים, אין לו תנחומים על בית המקדש, כי בעצם הוא חי וקיים. כמו שנאמר, המקדש, אדוני קרנו ידך. ובניין הבית השלישי, נאמר באמת, ירד בנוי מן השמיים. כי הוא חי וקיים, והוא קיים שם בעולמות עליונים. מתאבל על ירושלים, סימן יפה לו הוא שזוכה ורואה בשמחתה. מה הפשט זוכה? כבר עכשיו, ברגע שמתאבל, הוא בעצם מביע, זה כמו להצביע ברגליים, הוא בעצם מביע את זה שהוא לא מקבל את המחמין בבית המקדש. מתאבל עליה כל הזמן, כל שנה. זאת אומרת שהוא בעצם מגלה את דעתו שבית המקדש חי וקיים. בית המקדש קיים בקרבנו. לכן אני מקבל על התנחומים. כעת מתאבלו מראה שבית המקדש חי בקרבו ועתיד לראות בשמחתו. וכבר אמרו חז"ל שמשיח בן דוד נולד בט' באב, וכן נאמר הלבנון באדיר ייפול. כן, צריך להסתכל על זה בכמה מובנים. אני חושב שהלבנון באדיר ייפול זאת נבואה על החורבן, אבל זה גם נבואה לבניין שהלבנון, שהוא זה בית המקדש, שמבין עוונותיהם של ישראל באוויר ייפול, הכוונה ייפול מן השמיים, כן? ירד לארץ, ואחרי זה אני מסמיך לב, יצא חוטר מגזע ישי, יותר משורשה יפרק, זה מופיע בנביא ישעיהו. אז בפרק, אנחנו רואים ש... פרק ישעיה י"א, כתוב, ואתה חוטר מגזע ישי. וממש לפני פרק י' נסיים, הלבנון באדיר ייפול. מי שמדגיש את הסמיכות הזאת, זה הרבתי, שמציג את הסמיכות הזאת, שבעצם מתקופת של משיח בן דוד, זה בעצם מגלה, בית המקדש יגלה, ובעזרת השם נראה בימינו. אני רציתי להדגיש את זה ולהתחיל עם זה, כיוון שבאמת אנחנו נמצאים בתקופה מאוד לא פשוטה. אנחנו נמצאים באחרית הימים, הרבה תנאים אמרו על הדור הזה, ייתי ולא אח מנו. רבה, כן, בגמרא מסכת סנהדרין אמר, ייתי ולא אח מנו. היה אולה גם כן, ייתי ולא אח מנו. בפנים הגמרא מדברת איתם במדרשי החורבן,
החורבן, במסכת גיטין, פרק חמישי, אז יש את עדות החורבן. וכולנו מכירים את הגברה שמדברת על קמצא ובר קמצא. הגמרא במסכת גיטין, דף נ"ה עמוד ב', מספרת על קמצא ובר קמצא, שבגלל הסיפור הזה נחרב בעצם בית המקדש. בקצר הצהרה היא מספרת על יהודי עשיר שעשה סעודה גדולה, שלח את העוזר שלו להזמין את האהוב שלו, שזה קמצא. אבל העוזר טעה, ובמקום זה הוא הלך והזמין את בר קמצא. בית הסעודה, כאשר חיפש הגבירת אוהבו קמצא, הוא מצא את שונאו בר קמצא בסעודה עצמה, ולא את אוהבו. כעס מאוד. הוא פנה אל בר קמצא ואמר שיעזוב מיד את המקום. היה בר קמצא שהעוזר הזמין אותו, כנראה בטעות, אך מכיוון שהוא כבר בסעודה, וזה מאוד מבייש, כן, אם הוא יצא ביזה, לכן הוא מוכן לשלם את כל מה שהוא יאכל בסעודה. הגביר לא היה מוכן לשום אופן שבר קמצא יישאר, לא שישלם את מה שהוא אוכל בסעודה, וגם אחר כך אותו בר קמצא מבטיח שהוא ישלם אפילו חצי סעודה, וגם את זה הוא לא מסכים, אותו גביר, וגם לא את הסעודה כולה. הוא תופס אותו ומעיף אותו החוצה, ממש בביזה נורא. בר קמצא מתבייש נורא, נשפך דמו. ובפרט לאור העובדה שנכחו בסעודה תלמידי חכמים, שראו את ביזיונו ושתקו. לא צריך להסביר שבעולם האמת, כשאדם, גם כשהנשמה עולה לשמיים, לראות באור האלוקי, והדבר, נגיע לבית דין של מעלה, הדבר הנורא ויותר בבית דין של מעלה זה הבושה. אנשים שיורדים, מספרים מוות קליני, מספרים על בושה שאין לתאר אותה, הם מנסים אפילו להסתתר מאחורי דברים שאין מאיפה להסתתר, אין מאחורי מה להסתתר, שהבושה היא לא רק בפנים, אלא היא בכל ההוויה. הבושה בעצם, כשאדם בא ומתבייש או כששפכים את דמו, זה בעצם לא מכירים בקיומו, או מתנגדים לעצם ההוויה שלו. אבל מחליט אותו בר קמצא לעשות נקמה איומה. הוא הולך, מלכין לקיסר ברומא, שמרדו בו היהודים. והיה לדבריו, לדבריו נכונים, הוא ביקש שישלחו הרומאים, כן, בהמה, כן, תליטאה, כך זה נקרא, עגלה משולשת, לקורבן בבית המקדש, ויבחו לראות שהיהודים לא יקבלו את קורבנם מאת הקיסר הרומאי. הקיסר הרומאי מינה אותו, את בר קמצא, כשליח לבצע את הפעולה הזאת, לקחת את הבהמה, את העגלת הליטאה, שהיא עגלה משובחת ויותר, ולהעלות את הבהמה לירושלים, כדי שבדרך הטיל בר קמצא מום בבהמה. למעשה, יש מחלוקת בגמרא איפה הטיל את המום, האם הטיל את המום בשפתיים או בדוקים, יש אומרים בדוקים שבעין. כל פנים, במקום שלרומאים זה לא נחשב למום, אבל לנו זה כן נחשב למום. ולקריאה בית המקדש, כן, זה בסופו של דבר זה ביזיון כלפי שמיים. בסופו של דבר לא הקריבו את הקורבן, הקריבו הרומאים את בית מקדשנו ושרפו את היכלנו. העניין הוא שבאמת מדובר כאן, נכון, מדובר באירוע שאכן היה, אבל אנחנו צריכים להסתכל עליו כעל משל, כדי להבין יותר טוב ויותר לעומק מה בדיוק המסר של חז"ל, למה הם לוקחים את הסיפור הזה ועושים לנו בניין אב, ואומרים שבגלל איזשהו סיפור אחד שאירע, לכאורה נראה איזשהו סיפור פרטי, בסדר, עם כל הביזיון זה מדובר באדם אחד, מה אמר רצו חז"ל, סיפור לעצמו הוא סיפור נורא, אבל מה רצו חז"ל לומר לנו במשל או בסיפור הזה?
אז באמת אחד מהחכמים, תלמידי חכמים, שאני מכיר, הוא כתב את הביאור לעניין הזה, הוא כתב את זה באופן שברור, כך הוא תופס את הדברים, אני תכף אראה פנים אחרות, אבל הוא כותב כך, נראה לבאר שנתגלגל הסיפור בדרך משל, למצב בו עם ישראל היה מצוי באותו הדור, שרק קיימו תורה ומצוות, מבחינת בן אדם למקום. מצוות שבן אדם למקום הקפידו קלה כבחמורה, שזה מראה את אהבתם, את הקדוש ברוך הוא, כביכול, שנקרא לו, במדרך משל, קמצא. צריך לזכור שמדובר פה במשל, והשאלה כאן, מה זה הקמצא, מה זה השפה הזאת, מה זה המילים, מה זה השמות האלה, קמצא, בר קמצא. ידוע על פי חוכמת הסוד שמדברים על, על עולם האצילות, אז אומרים, כאי קמצא דלבושה מיני הרבה, על הכלים של עולם האצילות. שהאיו וגרמו אחד בו, שהכלים והאורות הם אחד, הם כולה חדה. הכוונה היא, הכלים והאור בעולם האצילות זה הכל אלוקות. כמו הגחלת האחוזה בשלהבת, שאי אפשר לשלהבת בלי הגחלת, זה כולה חדה. אז כך גם כאילו עולם האצילות, שהוא עולם האלוקות, אז נכונת הקבלה מובאה שכעדין קמצא דלבושה מיני הובה, שהלבוש שלו, כמו אותו חרגול, או איך אומר זה, סוג של חרק, כן? שהלבוש שלו זה חגב, כן? ממנו ומתוכו עצמו. כן, אז מה זאת אומרת? זאת אומרת כך, מכל שקשור לעבודת, לקמצא, מה שקשור לעבודה בין אדם למקום, אז כן, שזה קמצא דבו שמיני הובה, אז הם היו, הם אהבו אותו, אהבו את הקדוש ברוך הוא, היה להם אהבת המקום. אבל בר קמצא, מה זה בר קמצא? בנים אתם לאשם אלוקיכם, בני בכורי ישראל, עם ישראל, כן, בין אדם לחברו, כל מה שקשור לבין אדם לחברו. בבחינה של בר קמצא, אנחנו בנים של המקום. בבחינה הזאת, בבחינה של בן אדם לחברו, שם לקו עם ישראל באותה תקופה. בבחינה של, אומרים ששנאת חינם, בנקודה של ואהבת לרעך כמוך שהייתה חסרה בדור. בבחינה הזאת של כבוד האדם, שהם היו מסוגלים לראות אדם מתבייש עד אפר. וזה לא איזה מקרה אחד, זה מודל של מה בעצם היה, מה קרה בדור, זה לא אפילו אם זה הגיע עד חכמי הדור, עד מלכי דרבונן שישבו שם ולא העירו על ביזיון נורא של השפלת האדם עד אפר לחלוטין שתופסים אותו, מתחנן על נפשו ותופסים אותו בסופו של דבר בכוח בידיים וזורקים אותו החוצה ואף אחד לא מעיר שום הערה. תאר לך מה קורה כשמדובר על, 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 על מי הארצות באותו דור, איך הייתה התייחסות שלהם, כבוד האדם. הדברים היו, הגיעו לשפע למדרגה. בקיצור, זה אינדיקציה, פחות או יותר, לאיזה רמה הגיע הדור בבחינת כבוד האחר, כבוד האדם. מבחינת אדם לחברו, שזה הבר קמצא, כן, היינו בנו של הקדוש ברוך הוא, שזה עם ישראל, לא הייתה אהבה, אלא ההפך בדיוק הייתה, לא תשנא את הרכבי לבביך, עברו על, ההפך הוא הנכון, אלא שנאה הייתה ביניהם, תירוד היה ביניהם. קמצא ידע שזה, כמו שאמרתי, חגב דלבושי מיני הובה, מדובר על אהבת אלוקים, מה זה, מה פשט לבושים? לבושים זה עמידות. הקדוש ברוך הוא, כן, ומידותיו, כולה חדה, כן, אם זה גרמות חד בו. אבל למעשה אנחנו צריכים להשוות צורה ליופרה. אנחנו צריכים להשוות את המידות שלנו, את המידותיו של הקדוש ברוך הוא. לכן, בר קמצא, שזה עם ישראל, היה צריך, כן, אפילו להשוות את ה, גם את האהבה שאנחנו אוהבים, איך הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם, אמר השם. אז הוא אוהב אותם, בוא נגיד כדורון עכשיו כרגע, עם איזה לב הקדוש ברוך הוא
אוהב את עם ישראל, עם לב אינסופי או עם לב קטנצ'יק בתוך חלל בית החזה של בן אנוש בן תמותה. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אהבה שלו היא אהבה אינסופית. הרי לא נוכל לתאר את האהבה, על גודל האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, מכיוון שבאמת הוא אינסוף, אז אנחנו צריכים לחשוב מה זה האהבה של הבורא. זה לא יכול להיות אהבה, אפשר לדמות את האהבה של נברא. ואנחנו עם אהבה של נברא, לא כנבראים, לא אהבנו כבני אדם, כבני תמותה, לא אהבנו מספיק אחד את השני, לא, כן, ולא אפילו לא ניתנו להשוות צורה לאותרה, כדי לאהוב את עם ישראל, שכשהקדוש ברוך הוא בעצם מראה לנו כמה הוא אוהב אותנו. אז אנחנו, אז לכן בעצם ההשתמשות במילים קמצא ובר קמצא, זה מסמן לנו דווקא את העניין הזה של להשוות צורה לאוצרה, שחגב הוא ולבושה, מיני הוא פה. ומידותיו של הקדוש ברוך הוא הם אינסופיות, ואנחנו צריכים להשוות צורה לאוצרה, והמידות שלנו, המידות, הייתה הבעיה. כך כל השאלה של על מה עבדה הארץ, חוזר בעצם במילים פשוטות, על מידות. כי בסופו של דבר, כל העניין הוא עניין של מידות. אז נכון שבבית ראשון, בית ראשון חרב על שלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הלכתיים, אבל הבית השני, כן, ועוד פעם, זה סימנים, כן, סימנים חיצוניים, כן, יש סימנים פנימיים. הסימן הפנימי זה הנושא של מידות, של עבודת מידות, עבודה של, שמתחילה בשורשה, באהבת חינם, לעומת שנאת חינם. כי הנושא של לשון הרע, החטא הפנימי של לשון הרע, זה חטא של פירוד, זה חטא שנוגע בשורש המידות. ומי כמך כיסא גוי אחד בארץ, זה עניין של אחדות, זה השורש. מידות טובות מובילות לאחדות, מידות טובות מובילות לאהבת חינם, לא תשנא את חברך בלבביך, מובילות לאיחוד כלל ישראל. ברגע שאנחנו פגומים בשורש, אז אנחנו פגומים, אז אנחנו בעצם פוגמים בנקודת הייחוד, בנקודת האחדות, בכוח הפנים פנימי של כל ישראל, של כוח האחדות, כי התפקיד שלנו זה לייחד את שמו של הקדוש ברוך הוא מכם, שמו ישראל השם הקדוש שם אחד. אנחנו לא יכולים להוציא את זה מהכוח אל הפועל בשלמות, אז מה שאנחנו פוגמים בנקודת האחדות שלנו, שבעצם הכוח האמיתי של כל ישראל. אני רוצה לחזור יותר לסיפה יותר... דוד המלך, הגמרא במסכת ברכות אומרת, לדוד שמרה נפשי כחסיד דמי. כמו המביאה, לא איזה רבי יצחק, אחד אמר, ככה אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא חסיד דמי, שכל מנחה מזרח ומערב ישנים עד 3 שעות, ואני חצות לילה אקום להודות לך, ומשתתף צדקך. ואידך, כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא חסיד אני, שכל מלכי מזרח ומערב יושבים אגודות אגודות בכבודם, ואני עדיין מזבחות בדם ובשפיר ובשיליה כדי לתאר אישה לבעלה. ולא עוד, אלא כל מה שאני עושה, אני נמלך במסיבושת רבי, ואומר לו מסיבושת, רבי, יפה דנתי, יפה חייבתי, יפה זיקיתי, יפה ציירתי, יפה תימתי ולא בושתי. מה דוד המלך עשה? מלך ישראל התעסק במה? בדבר אחד. לתאר אישה לבעלה. למה אני אומר את זה? הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. ומה הוא עושה? הוא עושה מזווק זיווגים. קשה זיווגים של ישראל סגירת עם זאת. מה באים אותם עושה... אותו מצעד גאוותנים, הם עושים את הדבר ההפוך, הם באים להרוס את הבית, את התא המשפחתי, את הרעיון של התא המשפחתי, ובסופו של דבר מה שקורה זה ש גם האנושות לא מתרבה כביכול עם האידיאולוגיה שלהם המטופשת, אבל הרבה מעבר לזה, בסופו של דבר כל אדם הוא אינדיבידואל, עומד בפני, הוא יחיד שעומד מול אותה מאפיה עולמית, הופך להיות עבד עבדים מיוצא.
פה אנחנו בתא משפחתי, שבטים, לאום, אומה, ערכים, התגלות אלוקית, משמעות. זה מפריע להם, למאפיה העולמית. זה מפריע לסדר העולמי החדש. זהות. הם רוצים למחוק את הזהות. מה, משפחה, משפחתיות? לא. זה היהדות היא כל כולה מתגלמת ומתגשמת, כל המצוות, כל התורה מצוות, בתא המשפחתי, בבית היהודי, אם זה קשרות, אם זה תארת המשפחה, אם זה שבתות, אם זה חגים, אם זה חינוך ילדים, כל היהדות כולה, כל היידישקייט, בתא המשפחתי. יהדות זה דבר שצריך מעניין לתפילות, זה קהילתי, זה שבטי, זה לאום, זה זהות, כן? עם סגולה. הסדר העולמי החדש לא מעוניין בזה. שכל אחד עומד כאינדיבידואל, הפרד ומשול, שכל אחד עומד כאינדיבידואל מול אותה מאפיה עוצמתית, אז הם כולם עבדים שלהם. הפרד ומשול. הם מעודדים את זה. אותה מאפיה עולמית כל עניינה זה להרוס את העולם הישן כביכול, כדי לבנות עולם חדש שבו העולם שישאר זה אנשים עבדים, בלי ערכים, מישהו עובדים להם טוטאלית, עבדים נרצאים, כשאין להם לא זהות, לא משפחה, לא... דוד המלך, מה אתה עושה? מלך. לא, לא חסיד אני, זה החסידות שלו. אני רוצה את התגלמות של מלכות שמיים בארץ, איך הוא עושה את זה? זה לא שהוא עושה. ככה אמרת לי, רבינו של עולם, לא חסיד אני. שכל מלכי מזרח ומערב יושבים, אגודות אגודות, בכבודם, לא שמעים אותם. אני, כן, גאים, הם כולם גאים, הם כולם אגודות אגודות בכבודם. אני עדיין מלוכלכות בדם, בשפיר, בשליה, שפיר, בשליה, בתאר אישה לבעלה, ולא עוד, אלא זה מה שאני עושה, אני אמלך בהם סיבושת רבי. כן, זה אומר לו, סיבושת רבי, יפה דנתי, אבל איך הוא מוכן להתבייש עבור זה, ומוכן ללכת סיבושת רבי, לא, אומרת הגמרא, לא קוראים לו איש בושת, כן? אמר רבי יהושע ברד רבי אידי, מה יקרא והדברה בדותיך נגד מלאכים ולא יבוש? טענה, לא מפיבושת שמו, לא קוראים לו מפיבושת, אלא אמרו ברבו של דבר נכון, אלא איש בושת, כן שמו. ולמה נקרא שמו מפיבושת? שהמבייש פני דוד בהלכה, לפיכך נפרחה דוד ויצא ממנו כלאב. אומרת הגמרא, כן, יש זכות לדוד. איזה זכות שיוצא ממנו כלאב. אז מאוד מעניין מי זה הכלאב ומה זה הכלאב הזה. אמר רבי יוחנן, לא כלאב שמו אלא דניאל שמו. ולמה נקרא שמו כלאב? שהמחלים פני מפיבושת, מפיבושת בהלכה. ועליו, על מפיבושת, עליו, על כלאב, אמר שלמה בחוכמתו, בני, אם חכם לבך, אשמח לבי גם אני, ואומר, חכם בני ושמח לבי ושיב החורפי דבר. דוד שלמה המלך חכם מכל האדם אומר על כלאב שהוא בעצם, למה נקרא שמו כלאב? שהיה מחלים פני מפיבושת רבו של דוד בהלכה, בני חכם לבך ישמח לבי גם אני וחכם בני ושמח לבי ושיב החורפי דבר. אז יש זכות לדוד שיש לו בן שנקרא כלאב שמפייש את רבו, כי דוד התבייש מכיוון שהוא הוא היה מוכן להתבייש ולהתבטל. זה מלכות. כשבא מישהו ובגלל הבושה בא והולך להמריד את כל עמי הארצות נגד תלמידי חכמים. כן? כי בגלל הבושה שלו, בגלל שהוא התבייש, אז הוא הופך יותר רב. אבל אדם שמשהו עושה, אני מוכן להתבייש משהו קדוש ברוך הוא, בשביל מלכות שמיים בעולם. זה לא באושתי. דוד המלך היה מוכן לבטל את עצמו למען מלכות שמיים, ולא לבלוע לעצמו את האור, ולהפוך את עצמו לאלוה. וזה כל גדולתו של דוד המלך. לכן הוא זכה שהקדוש ברוך הוא בחר בו, כן? הרימתי ברור מאב, בחרתי דוד עבדי, שם קודשי המשכתי, כי הוא ביטל את עצמו ביטול גמור למה? למלכות שמיים. מלכות שמיים נגרד דווקא דרך מלכות בית דוד. למה? כי הם בטלים למלכות שמיים לחלוטין. אין להם, לא תלמי גרמה, אין להם שום דבר מעצמו. הוא לא בולע לעצמו את האור.
ההפך הוא הנכון. שר הערב רב לא נותן את הכבוד לקדוש ברוך הוא, לא נותן את האהבה של הנשמות לקדוש ברוך הוא, לא מוביל אותם לשמות, פשוט בולע לעצמו את הנשמות, את האור, את הכבוד, מונע את הטובה כביכול מהקדוש ברוך הוא, והופך להיות לא ממוצע מחבר, אלא ממוצע מפריד. וזה כל העניין של הנצרות. לעומת דוד אומר שהוא ממוצע מחבר. מחבר בגלל שהוא לת למגרמה. והוא בתנו מבוטל. ולכן זכה דוד שיצא ממנו כלם, שמחלים מזיבו של רבו של דוד והלך. אז אותו דניאל, שהוא בעצם כלם, וכולו רב, אומר המלבים שהוא דומה לדוד המלך שתי טיפות מים. ולמה? מכיוון שהוא הבן של דוד המלך מאביגיל, וכיוון שהעולם היו מרעננים, כי דוד המלך לא חיכה שלושה חודשים. הכרת הכחת העובר, אחרי שהיא בעצם הייתה נשואה נבל הקרמלי, לא צריך לחכות שלושה חודשים להכרת העובר, אם היא בהיריון, שיוודע הדבר, אם היא בהיריון ממנו או ממנו, כן? אז בקיצור, לכן, הקדוש ברוך הוא מקווה שהעולם לא ירענן בו, וזה מבוצר כלפי פניו שיהיה דומה, כלפי פניו של דוד המלך, שכולם ידעו שהוא בנו של דוד, זה הכולו אב. וזה העניין, אגב, לא דניאל, למעשה הוא היה בן השני של דוד המלך. ואחרי אמנון, אז כאילו כביכול מבחינת הסדר הוא היה אמור למלוך, אבל אומר המלבים שהוא לא רצה למלוך כי חשקה נפשו בתורה, והוא לא רצה למלוך, לכן בעצם הוא לא מלך, אבל היו סיבות אחרות נוספות. הכל פנים, אם שלמה המלך אומר עליו, בני מחר נבחר ישמח לבי גם אני ואשיב לך אופי דבר, ואם זה עליו נאמר, אז יש חוכמה, ויש חוכמה, יש חוכמה נגלית וחוכמה נסתרת, אז יש פה עוד איזושהי חוכמה נוספת בין בניו של דוד המלך, שנתונה ונמצאת אצל כלאו, אגב אותו כלאו, מסופר עליו שהוא מת בעתיו של נחש. זאת אומרת, מאותם ארבעה אנשים שלא מתו בחטאם. לא חטאו, מכיוון שאדם הראשון חטא, אז הם לחלוטין לא היו נגועים בחטא עץ הדעת, שבו מואשם אותו שר הערב רב, שהוא בעצם אותו ישו, כפי שאומר רבי שם בר יוחאי, בספר זו, תיקון 66, שזה הפגם שלו, שהחציא את העולם מחדש, בחטא מצדה. אני אתקן מהאימה במילים פשוטות, אנחנו נמצאים בדור שאנחנו רואים בו הרבה דברים, הרבה מלחמות, הרבה מאבקים, ישמעאל, לדום, ערב רב, הכל צף וגורה, יש פה ברור גדול, ואנחנו בכל אופן רואים את כל הסימנים של נסיך הצוצה, רואים את כל דברים, צריכים לשמוח מסיבה אחת, כי לא נגלה קיצם, אבל מה שכן נגלה זה סימני הקץ נגלו. והנה סימני הקץ שנסיך הצוצה כאן אנחנו מדברים עליהם ורואים אותם, אז אנחנו יכולים לראות שהקץ קרוב. יהיה עצמם שבזאת השם נזכנות נמשיך תתקנו בקרוב עם רבי אמנו.